וידע האדם, צריך להגיע ביישוב הדעת, ברוגע. לכן הגמרא אומרת שאסור לבעול בעמידה, לכן אסור לבעול בצורה רק במנוחה, בתנוחה רגועה, אחרי אכילה רגועה, אסור מתוך רעב, אסור מתוך כפייה, אסור מתוך שינה, אסור מתוך שכרות, אסור מתוך רוגז, אסור מתוך כעס. רגוע. ותנוחות, מותר הכל? על פי דין תורה. כל זמן שאתה נמצא בפנים, מותר לעשות תנוחות. אבל בשכיבה ובחיסוי מוחלט. אבל אם זה מגיע במצב... מה זה, אור מותר? אור, בשום פנים ואופן לא. מה, יש חושך? מוחלט. נרות? חושך מוחלט. יש גם פחד זאת אומרת, במשחק מוקדם יכול לצאת החוצה מהר? יש פחד כזה, ועל זה כתוב בשלה הקדוש, שאם יהודים מתפלל לפני זה, יש תפילה מיוחדת שאומרים לפני שמתייחדים עם האישה, יש תפילת הרמב"ן, ומבקשים מהשם שזה יגיע לנו חיים עד העולם דרך זה, ואם נפל לך, אז זה עסוק במצווה. אז הקדוש ברוך הוא מוכל, הקדוש ברוך הוא לא בא אלינו בטרוניה. אבל אם אתה מרוקן סתם ככה, זה הדבר הכי גרוע, זה הסער ועונן, שעל זה הם החריטו את העולם.